לכולכם. המושב השלישי שלנו בכנס העשיר והמרתק הזה נקרא בין תנ"ך לכתבי קודש, ועניינו כמובן התנ"ך כספר שמתאר את ההיסטוריה המאומתת עם ממצאי הארכיאולוגיה, והתנ"ך כחלק מכתבי קודש שיש להם היסטוריה ושהם מעצבים את ההיסטוריה. בעוד שרובנו, לפחות אני מעידה על עצמי, מומחים לתחום אחד, על פרופסור יעקב שביט ניתן לומר ידו בכל, וכך גם ספרות המקרא זכתה להתייחסותו בספרים שכתב עם מרדכי ערן. הספר האחד בעברית על מלחמת הלוחות, ההגנה על המקרא במאה ה-19 ופולמוס בבל והתנ"ך ראה אור ב-2003, והספר השני שהוא נוסח מאוד מאוד מורחב שלו, כן, זה Hebrew Bible Reborn From Holy Scripture to the Book of Books, ראה אור ב-2007, ועוסק, כן, בתולדות ספר הספרים, במעמדו המשתנה בחברה היהודית. ספריו אלה של שביט מצביעים גם על חשיבות הארכיאולוגיה בהיסטוריה של חקר המקרא, ועל אופן ההתמודדות של החברה היהודית עם החידושים הארכיאולוגיים. לפיכך, ההרצאה הראשונה במושב הזה וגם השנייה, שתיהן תתייחסנה לפן הארכיאולוגי. הדובר הראשון שלנו הוא פרופסור נדב נאמן. לפני פחות מחודשיים הוא התמנה לחבר באקדמיה הלאומית הישראלית למדעים, ואני מצטטת את דבר האקדמיה. נדב נאמן הוא פרופסור אמריטוס להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטת תל אביב. מחקריו ההיסטוריים המבוססים על המקרא, על תעודות אפיגרפיות, על תעודות מן המזרח הקדום ועל הממצא הארכיאולוגי הקנו לו מעמד גבוה בקרב קהיליית החוקרים בארץ ובעולם בתחום ההיסטוריה הקדומה של ישראל והמזרח הקדום. בעבודותיו הוא מנסה לשחזר את ההיסטוריה הקדומה של ארץ ישראל ושל עם ישראל באלף השני ובאלף הראשון לפני הספירה. פרסומיו האקדמיים כוללים 6 ספרים פרי עטו, 7 ספרים שהשתתף בעריכתם וכ-280 מאמרים. זה שהוא פה גורם לכך שעוד מאמר לא ייכתב או לא ייגמר בזמן. פרופסור נאמן שימש ראש החוג להיסטוריה של עם ישראל לפני השידוך, הייחוד, כיהן בקתדרה להיסטוריה של מצרים וישראל בעת העתיקה על שם מנדל קפלן, והוא חתן פרס לנדאו בתחום ההיסטוריה המקראית. פרופסור נאמן ירצה על קטעי מידע משולי ממלכת יהודה, הממצא האפיגרפי מחורבת עוזה.